פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת ויירא. אומרת התורה בתחילת הפרשה: וידבר אלוהים אל משה ויאמר אליו אני השם. אומר רש"י: בתחילת הפרשה דיבר איתו משפט על שהקשה לדבר ולומר למה הרעות על העם הזה. מופיע כאן וידבר, דיבור קשה, מופיע כאן אלוקים, זו מידת הדין, ויש כאן חיבור של דיבור קשה עם מידת הדין, וידבר אלוקים אל משה. אומרים כאן המפרשים, כך מופיע גם בספתח החומים, אף על פי שישנם כמה וכמה מקומות שנאמר וידבר אלוקים אל משה, אבל תמיד מופיע לאחר מכן המילה למור. זה המקום היחיד שמופיע וידבר אלוקים אל משה בלי המילה למור. בא לומר לנו שדיבר איתו משפט ודיבר איתו דיבורים קשים, בגלל שמשה רבינו שאל שאלה למה הרעות על העם הזה. השאלה הזאת מופיעה בפרשת השבוע שעבר, סוף פרשת שמות. בסוף הפרשה הקודמת, סוף פרשת שמות, דיברנו על כך בשבוע שעבר. לאחר שמשה רבינו ואהרון מגיעים לפני פרעה ומבקשים לשחרר את העם, לוקח פרעה ומעמיס ומכביד את העול על עם ישראל. הוא אוסר עליהם, הוא אוסר לספק להם תבן, הוא אוסר לספר להם חומרי גלם לעשיית הלבנים, ועם ישראל נאלץ להתפזר ברחבי מצרים לקושש קש לתבן. והנוקסים עצים למור קלו מעשיכם דבר יום ביומו כאשר ביות התבן, והם מקים את בני ישראל. וכאשר רואים דתן ואבירם את המצב הזה שנעשה בעקבות שמשה רבינו ואהרון הגיעו לפרעה וביקשו לשחרר את עם ישראל, כאשר משה ואהרון יוצאים מלפני פרעה ניצבים מולם דתן ואבירם, כמו שנאמר בסוף הפרשה הקודמת: ויתגאו את משה ואת אהרון ניצבים לקראתם בצאתם את פרעה, ויאמרו עליהם: ירא השם עליכם וישפוט, אשר הבאשתם את רכינו בעיני פרעה ועיני עבדיו לתת חרב בידם להורגנו. שרבותינו שואלים שאלה: מה פירוש הדבר לתת חרב בידם להורגנו? איזה חרב ניתן כאן בידיים של פרעה להרוג את עם ישראל? וישב משה אל השם ויאמר: השם, למה הרעות על העם הזה? למה זה שלחתני? משה רבינו, יש לו שתי שאלות לקדוש ברוך הוא. דבר ראשון, למה התחלת להרע להם, ולמה אתה שולח דווקא אותי? אומר כאן רש"י: ואם תאמר מה אכפת לך, קובל אני עד ששילחתני. אין לי טענה על מידת הדין, רק למה אני הייתי השליח לעניין הזה? ומאז באתי אל פרעה לדבר בשמך, הרע לעם הזה, והצל לא הצלת את עמך. מאז שאני הגעתי, פרעה הכביד את עולו על עם ישראל, ולא הצלת את העם. ויאמר השם אל משה: אתה תראה אשר אעשה לפרעה, כי ביד חזקה ישלחם וביד חזקה יגרשם מארצו. עד כאן הפסוקים בסוף הפרשה הקודמת, ובעקבות הדברים האלה שאמר משה רבינו מופיע כאן בתחילת הפרשה הדיבור הקשה: וידבר אלוקים. בגמרא במסכת סנהדרין בדף קי"א מביאה הגמרא תניא: אמר רבי אלעזר ברבי יוסי, פעם אחת נכנסתי לאלכסנדריה של מצרים ומצאתי זקן אחד, ואמר לי: בוא ואראך מה עשו אבותיי לאבותיך. הזקן קורא למשה, לרבי יוסי, ואומר לו: בוא, אני אראה לך מה עשו האבות שלי לאבות שלך. מהם טבעו בים, חלק מהם לקחו אותם וזרקו אותם בתוך הים, מהם הרגו בחרב ומהם מעכו בבניין, ועל דבר זה נענש משה רבינו. כותב המהרש"א במקום: זה ודאי שמשה רבינו לא נענש שהוא שאל למה הטביעו אותם בים, כי זה לא היה בתקופתו של משה. משה היה אחד מאלה שלקחו את התיבה שלו ושמו בתוך היאור כדי להינצל מהגזרה של כל הבן הילוד היאור התשליחו. גם אין משה רבינו שאלה לגבי אלה שנהרגו בחרב, זה גם לא היה בתקופתו של משה. הדבר היחיד שהיה בתקופתו של משה, ועל זה משה שאל, זה למה הם נמעכו בבניין. ועל הדבר הזה נענש משה רבינו. למה הוא נענש? בגלל שדתן ואבירם אמרו לו שהוא נתן חרב ביד פרעה להורגנו. מה פירוש הדבר? אומרים המפרשים: היות ובתחילת העול שפרעה העניש את עם ישראל ומירר את חייהם בעבודה קשה בחומר ובלבנים,
תחילת העבודה הייתה בפרח. בתחילה הוא אמר להם, רבותיי, מי שייתן יותר לבנים יקבל בונוסים, יקבל פרסים. ולאחר שכל אחד ואחד רצה להראות כמה הוא מייצר, הוא רשם לעצמו כל אחד ואחד כמה ייצר, ואז באותו יום הוא קבע שמהיום הזה כל אחד צריך לייצר את אותו כמות של לבנים שהוא ייצר בהתחלה. היות ועכשיו הכבידו את אולם והפסיקו לספק חומרי גלם, נאלצו עם ישראל גם לאסוף חומרי גלם וגם לייצר לבנים. אומר המדרש, באותה שעה שלא היה סיפק בידם גם להביא חומר וגם לספק לבנים, והם הורידו את כמות יצירת הלבנים, נקט פרעה בצעד איום ונורא. במקום להשתמש בלבנים, היו לוקחים להם את הילדים ומכניסים את הילדים בתוך אמות הבניין. אומרים דתן ואבירם למשה רבינו, ויאמרו עליהם, ירא השם עליכם וישפוט, אשר אם הרשתם את ריחנו בעיני פרעה ובעיני עבדיו, לתת חרב בידם להורגנו. מאז שאתם באתם התחילה התופעה הזאת, שכבר לא מספקים לנו חומרי גלם לעשיית לבנים, ואם אין לנו חומרי גלם לעשיית לבנים, אז מה התוצאה שנגרמה מזה? לוקחים מאיתנו את הילדים ותוקעים אותם בתוך אמת הבניין, אז נתתם חרב ביד פרעה להורגנו. ועל הדבר הזה התלונן משה רבינו ושאל, ריבונו של עולם, למה הרעות על העם הזה? אומר לו הקדוש ברוך הוא, חבל על דה עבדינו דה לא משתכחין. הרי כמה פעמים נגליתי לאברהם, ליצחק וליעקב בכל שקי, ולא יראו אחר מידותיי ולא אמרו לי מה שמך. אמרתי לאברהם, קום יתהלך בארץ לאורכה ולרוחבה, כי לך אתננה. ביקש מקום לקבור את שרה ולא מצא, אז שקנה ב-400 שקל כסף ולא יראה אחר מידותיי. אלה דברי גמרא במסכת סנהדרין, רש"י מביא גרסה אחרת. אמרתי ליצחק, גור בארץ הזאת, ויהיה עמך, ביקשו עבדיו לשתות מים, ולא מצאו, עד שעשו מריבה שנאמר, ויריבו רועי גרר עם רועי יצחק, למור לנו המים, ולא יראה אחר מידותיי. אמרתי ליעקב, הארץ אשר אתה שוכב עליה לך אתננה, ביקש מקום לנטוע או לא, ולא מצא, עד שקנה במאה כסיתה, ולא יראה אחר מידותיי, ולא אמר לי מה שמך. ואתה אמרת לי מה שמך בתחילה, ועכשיו אתה אומר לי בעצלו הצלת את עמך, אתה תראה אשר אעשה לפרעה, במלחמת פרעה אתה רואה, והיא אתה רואה במלחמת 31 המלכים. עד כאן דברי הגמרא במסכת סנהדרין, רש"י מביא גרסה אחרת, אתה תראה אשר אעשה לפרעה, ולא תראה כאשר אני אכניס את עם ישראל לארץ ישראל, ולא תראה במלחמת שיבת האומות, שיבת העממין, ולא העשוי למלכי שיבת האומות כשאביהם לארץ. אומר המהרש"א במקום, משמע מדברי הגמרא, שהעונש שמשה רבינו לא ייכנס לארץ ישראל נחתם עליו כאן, זה המקום שנחתם עליו העונש הזה. אמר לו, אתה תראה מה שיקרה לפרעה, ולא תקרה, תראה מה שיעשה למלאכים. והרי כולנו מכירים את הפסוקים בפרשת חוקת, ששם נאמר שהעונש הזה שלא להיכנס לארץ ישראל נגזר על משה רבינו לא בגלל החטא הזה שהוא שאל למה הרי אותה. החטא נגזר עליו בגלל שהוא היכה את הסלע במקום לדבר אליו, ושם נאמר, יען, לא האמנתם בי להקדישני לעיני בני ישראל, לכן לא תביאו את הקהל הזה לארץ אשר נתתי להם. אם כן, משמע שעיקר החטא נובע בגלל מי מריבה. אם ככה נשאלת השאלה, אם זה בגלל חטא מריבה, משמע שכאן נחתם דינו. אומר המהרש"א, זה לא שאלה. תחילת דינו היה כאן, על השאלה של למה הרי אותה. אבל את הגזרה הזאת, בגלל שהוא שאל למה הרי אותה שנגזר עליו, שהוא יראה מה שיעשה לפרעה, אבל לא יראה מה שיעשה לשאר המלאכים, ניתן היה לבטל על ידי תפילה. היות וכבר נכתב עליו הדין בחטא מי מריבה, שם הוא כבר לא יכל לשנות על ידי תפילה, כמו שכתוב, ויתחנן אל השם בעת ההיא לאמור, הוא התפלל 515 תפילות בניסיון לשנות את רוע הגזירה, אבל שם כבר אמר לו הקדוש ברוך הוא, תחליט, או אעברנה או סלחנה, אם אתה נכנס לארץ ישראל אין סליחה על חטא העגל, ואם יש סליחה על חטא העגל אין אעברנה. משה רבינו העדיף סליחה על חטא העגל ולא להיכנס לארץ ישראל. אומר המהרש"א, את הגזירה כאן, שמשה רבינו נגזר עליו, שהוא יראה במלחמת פרעה ולא יראה במלחמת שאר המלכים, זה היה ניתן לשנות על ידי תפילה. את הגזירה השנייה, יען, לא האמנת בי להקדישני, שם זה כבר היה על ידי שבועה, והיות שזה נעשה על ידי שבועה, כבר לא ניתן היה לשנות את זה. בשעה שאנחנו לומדים את הפסוקים כאן, ורואים שהקדוש ברוך הוא דיבר עם משה רבינו דיבורים קשים, וידבר אלוקים, גם דיבור וגם מידת הדין, והכל בגלל שמשה רבינו שאל, ריבונו של עולם, למה הרי אותה?
אני רוצה ברשותכם לעמוד על כמה מדרשי חז"ל, על דברים שדיבר אברהם אבינו עם הקדוש ברוך הוא, בשעה שהקדוש ברוך הוא דיבר איתו על העניין של העונש שמגיע לסדום, ולא נראה שלא רק שהקדוש ברוך הוא לא מעניש את אברהם אבינו על הדברים שלו, אלא עוד משבח ומקלס את אברהם אבינו על הניסיונות שלו לעורר רחמי שמיים על אנשי סדום. בתורה נאמר פרשת ויירו, ויגש אברהם ויאמר, האב תספה צדיק עם רשע. שואל אברהם את הקדוש ברוך הוא, אתה הולך להרוג צדיק עם רשע? אומר שם רש"י בפרשת ויירו, מצינו הגשה למלחמה, מצינו הגשה לפיוס ומצינו הגשה לתפילה. יש כאן שלושה דברים שעליהם התכונן אברהם אבינו. הוא התכונן למלחמה, הוא התכונן לתפילה והתכונן לפיוס. ולכל אלו, אומר רש"י, נכנס אברהם אבינו לדבר קשות, ולפיוס ולמלחמה. עד כאן דברי רש"י בפרשת ויירו. הדברים של רש"י לקוחים מדברי מדרש רבא שם, ומיד כל המפרשים באים ושואלים שאלה, מה פירוש הדבר שהוא בא לדבר במלחמה? אנחנו מבינים פיוס, אנחנו מבינים תפילה, אבל מה אומר כאן רש"י שהוא בא להילחם כביכול עם הקדוש ברוך הוא? אומר המדרש תנחומה, שם פרשת ויירו עוד חטא. מה אמר אברהם? האב תספה צדיק עם רשע? אמר לו דיבור קשה. בשר ודם האב סופה אותו. בשר ודם האב מחלה אותו, הכעס שלו מחלה אותו. שם האפתה כן, תספה צדיק עם רשע, כשם שאתה דן את הרשע, ככה אתה דן את הצדיק. שואל אברהם, ריבונו של עולם, תם ורשע אתה מחלה? חלילה לך מעשות. אומר רש"י, סליחה, אומר המדרש, כך עשית לדור המבול, כך עשית לדור הפלגה, עת מה, אין דרך זו שלך. זה לא הדרך שאתה צריך לנהוג בה, כך התנהגת לדור המבול, כך התנהגת לדור הפלגה, זה לא הדרך שלך. במדרש רבה, בפרק מ"ט, עוד ח', מביא המדרש נוסח של דברים שהשמיע אברהם אבינו לקדוש ברוך הוא. אמר רב יהודה ברבי סימון, כך אמר אברהם לקדוש ברוך הוא, מלך בשר ודם, תולין לו עיני קלטון. מלך בשר ודם, אפשר לערער על הפסיקה שלו. איך? מדוחוס לאפרקוס ומאפרקוס לאריסטוס. ואת, בשביל שאין לך מי שיתלה לך עיני קלטון, לא תעשה משפט? מה כתוב כאן במדרש? נתרגם את זה ללשוננו שלנו. אומרים שם המפרשים, כל אחד ואחד שמגיע לפסוק, כל אחד מהשופטים מגיע לפסוק דבר מה, יש לו ידיעה בראשו שעל הפסיקה שלו יכולים לערער. אם המושל הפוסק הוא מושל של עיר, הוא יודע שאפשר לערער על הפסיקה שלו למושל המחוז. מושל המחוז יודע שאפשר לערער על הפסיקה שלו אצל מושל המדינה. מושל המדינה יודע שאפשר לערער לשר המשפטים, ושר המשפטים יודע שאפשר לערער בפני המלך. אומר המדרש, כל אחד יכול לעלות לערכאה יותר גבוהה, ממושל מחוז לשר צבא, ומשם למושל כל הארץ, וממנו למלך. ולכן כל שופט, בשעה שהוא פוסק את הפסיקה שלו, אומר המדרש, הוא שוקל איך לפסוק. הוא אומר, אם יערערו עליי ויפסקו אחרת, זה ביזיונות, אז הוא חושב פעמיים כיצד לפסוק. וכולם מתיירים ממי שגדול ממנו. כל פסיקה מחוששת מזה שלפניו, שמא יערערו עליו. והאחרון, הפסיקה האחרונה, מתיירט מן המלך. הפוסק האחרון מתיירא שמא המלך יבטל את כל מה שהוא פסק. ואתה, אומר אברהם אבינו לקדוש ברוך הוא, בשביל שאין לך מי שיתלה לך נקלטון, לא תעשה משפט? אתה, ריבונו שלה, בגלל שאין מי שיערער על הפסיקה שלך, לכן לא תעשה משפט? זה מה שאומר אברהם אבינו לקדוש ברוך הוא. אומר רבי יהודה ברבי סימון, רבי יהודה ברבי סימון מביא נוסח אחר של דברים שהשמיע אברהם לקדוש ברוך הוא. שביקשת לדון עולמך, מסרת עולמו ביד שניים. המדרש מתכוון, הקדוש ברוך הוא רצה לברוא את רומא, שהוא רצה לברוא את רומא, והדברים מובאים בשוחרתו בתהילים, בפרק י"ז בהרחבה. הקדוש ברוך הוא יעד שני אנשים שירימו את רומא, שיקימו את רומא. שני האנשים האלה מופיע בשוחרתו בתהילים, קראו להם רומוס ורומילוס. אלה שני האנשים שהקדוש ברוך הוא מתחילת יעודם ברא אותם כדי שיבראו את רומא. האימא שלהם מתה במדבר, כשהיא הלכה איתם הם היו תינוקות קטנים, והקדוש ברוך הוא זימן להם זאבה,
שהזאבה הזאת הניקה אותם, וכך גדלו רומוס ורומילוס, והם הקימו את רומא. כך מופיע במדרש שוחר טוב בתהילים בפרק י' ז', ומעניין שהמדרש מציין את זה על פסוק שנאמר שם בי' ז' בתהילים, יתום אתה היית עוזר. אומר דוד המלך, למי זה יתום היית היית עוזר? זה רומוס ורומילוס, אלה שני היתומים שהקדוש ברוך הוא עזר להם. כך מופיע במדרש בשוחר טוב בתהילים. אומר אברום לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, כשרצית לברוא את רומא, בראת את רומא על ידי רומוס ורומילוס. למה בראת את זה על ידי שני אנשים? לא הספיק לך רומוס או לא הספיק לך רומילוס? למה צריך את שניהם? בשביל שאם ביקש אחד מהם לעשות דבר, חברו מעכב על ידו. תמיד טוב שיש שניים בהנהלה. אם אחד רוצה לעשות דבר מסוים, אולי הוא טועה, הוא הרי סוף סוף בן אדם, תמיד טוב שיהיה איתו עוד מישהו, יגיד לו, עשית טוב או לא עשית טוב? ואתה ריבונו של עולם, כשעשית את רומא, בראת שני אנשים שיבנו את רומא. למה? שאם אחד יטעה, השני ידריך אותו. ואתה ריבונו של עולם, בשביל שאין לך מי שיעקב על ידך, לא תעשה משפט? בגלל שאתה דן יחידי, לא תעשה משפט? נוסח שני שמופיע בדברי המדרש שם. אמר רב עדה, כך אמר אברהם לקדוש ברוך הוא, נשבעת שאין אתה מביא מבול לעולם. בשעה שהקדוש ברוך הוא נשבע שהוא לא יביא מבול לעולם, לאחר שהקדוש ברוך הוא הביא מבול לכל דור המבול ונשאר רק נוח ובני משפחתו, נשבע הקדוש ברוך הוא שהוא לא יביא יותר מבול לעולם. אמר אברום אבינו לקדוש ברוך הוא, אם אתה הולך להוריד אש וגופרית מן השמיים על סדום, אתה מערים על השבועה. נשבעת שאתה לא מביא מים, אבל מלבוש של אש אתה מביא? מה זה משנה איך אתה משחית את העולם? הבטחת שאתה לא משמיד את העולם, אז נכון, הבטחת שזה יהיה במים. אז במים לא ובאש כן? אמר רב לוי, נוסח נוסף, השופט כל הארץ לא יעשה משפט. אמר אברהם לקדוש ברוך הוא, אם עולם אתה מבקש אין דין, ואם דין אתה מבקש אין עולם. ריבונו של עולם, בראת מידת הדין, ויש לך בראת העולם. אם אתה רוצה שהעולם יהיה קיים, לא שייך להחזיק את העולם במידת הדין. יש לך שילוב של שני דברים שלא הולכים ביחד. אם עולם אתה מבקש אין דין, ואם דין אתה מבקש אין עולם. ריבונו של עולם, אתה תופס את החבל בשני קצוות. אתה באי אלמה ובאי דינה. אתה רוצה גם את העולם וגם מידת הדין. זה לא ילך, אומר אברום אבינו. אילת את מבטר צבחר, אם אתה לא מבטר קצת, לת אלמה יחל קיים. העולם לא יהיה יכול להיות יקיים, תהיה חייב לוותר על דבר מסוים. לפחות לוותר על מידת הדין, כי העולם לא מסוגל לעמוד במידת הדין. אומר לו הקדוש ברוך הוא, עד עכשיו שמענו חמישה גרסאות לפחות, בנוסח השיחה שדיבר אברהם אבינו עם הקדוש ברוך הוא, בעניין של אהב תספה צדיק עם רשע. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אהבת צדק ותשנא רשע, על כן משכחה אלוקים אלוקיך, השם אין ששון מחבריך. אהבת צדק, אהבת לצדק את בניי, ושנאת מלחייבן, אכן משכחה אלוקים אלוקיך, שמן ששון מחבריך. שואל המדרש, מה זה מחבריך? מנוח ועד אברהם אבינו 10 דורות, ומכולם לא דיברתי עם אף אחד, אלא עמך, רק עם אברהם אבינו. כשאנחנו שומעים את הדברים האלה שאומר אברהם אבינו לקדוש ברוך הוא, ואנחנו שומעים את השאלה ששאל מוישה רבינו את הקדוש ברוך הוא, למה הרי אותה? שואל הרב דסלר בספרו מכתב מאליהו, אברום הובינו, שמענו את נוסח השיחה כשהוא מדבר לפני הקדוש ברוך הוא, ומה הוא אומר לו? והקדוש ברוך הוא אומר לו, אהבת צדק ותשנא רשע, אתה אוהב לצדק את בניי. על מי מדובר? מדובר פה על אנשי סדום שהקדוש ברוך הוא מעיד עליהם שהם רעים וחטאים להשם מאוד. אז אברום בא ומנסה ואומר לקדוש ברוך הוא כל מיני דברים, והקדוש ברוך הוא לא רק שלא מעניש אותו, עוד משבח אותו. אהבת צדק ותשנא רשע. מוישה רבינו בא ושואל ריבונו של עולם, למה ראות על העם הזה? אז לא רק שהקדוש ברוך הוא לא אומר לו, כמה אתה אוהב לצדק את בניי, אומר, על מילים כאלה אתה לא תיכנס לארץ ישראל. שואל הרב דסלר, מה ההבדל בין אברהם אבינו לבין מוישה רבינו? במדרש רבה, בפרק ממתת, או תת, הכוונה לספר בראשיס, אומר רב לוי, שני בני אדם אמרו דבר אחד. שני בני אדם אמרו פחות או יותר אותו משפט, אברהם ואיוב. אברהם אמר, חליל הלך מעשות כדבר הזה להעמיד צדיק עם רשע, והיה כצדיק הרשע. חליל עליך לעשות דבר כזה,
להעמיד צדיק כמו רשע. איוב אמר, אחתי, על כן אמרתי, תם ורשע הוא מחלה. הקדוש ברוך הוא מעניש תם ורשע ביחד. אומר המדרש, זה ישמיע מילים פחות או יותר כמו זה. פחות או יותר, אברהם קיבל שכר ואיוב נענש עליה. איך ייתכן דבר כזה? אומר המדרש, אברהם אמרה בשולה, אברהם אמר את זה כשהוא היה כבר בשל, איוב אמר את זה כשהוא היה עדיין פג. אולי היה בשל להשמיע משפט כזה. ודאי צריך להבין מה פירוש הדבר. אברהם אמר את זה בשל, ואיוב אמר את זה פג. מה פירוש הדבר בפג, ומה הכוונה בבשל? בילקוט שמעוני בספר איוב, בפרק מ"א או ד', נאמר שם הפסוק, לא אחריש בדיו, ודבר גבורות וכין ערכו. זה הפסוק שנאמר בספר איוב, והמדרש שם בילקוט שמעוני אומר שהפסוק הזה מדבר באברהם אבינו. אף על פי שאמר אברום דברים קשים, שנאמר ודבר גבורות, את כל מה שהזכרנו בשיחה מקודם, שאברהם אבינו דיבר כלפי הקדוש ברוך הוא, זה דברי גבורות, אלה דברים קשים, זה סגנון של מלחמה שאמר אברהם אבינו כנגד הקדוש ברוך הוא. אמר הקדוש ברוך הוא, חין ערכו ערב לי, אני אוהב את הדברים שהוא אמר. ומה גבורות דיבר? איזה דברים שהם גבורות? מה זה הדברים הקשים שאותם השמיע אברהם אבינו? דכתיב ויגש אברהם ויאמר האף תספה. אמר אברהם לקדוש ברוך הוא, שלא יאמרו אומות העולם, כך אומנותו של הקדוש ברוך הוא, להיות מאבד את כל הדורות במידת האכזריות. לקדוש ברוך הוא יש מידה של אכזריות, וכך הוא מחסל את האומות. את דור אנוש ככה הוא פגע, בדור הפלגה הוא כך פגע, בדור המבול הוא כך פגע. אמר אברהם אבינו לקדוש ברוך הוא, אל תהרוג את אנשי סדום. אם תהרוג את אנשי סדום, יגידו כולם שאתה אכזרי, את כולם אתה הורג. אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם, אני מעביר לפניך את כל הדורות, כך תראה מה שאני דנתי במהלך כל הדורות, ואם לא עשיתי כהוגן למדני, אם משהו אחד לא עשיתי בסדר, תגיד לי. עד כאן דברי המדרש, ילקוט שמעוני בספר איוב. מי ששם לב לדברים שאומר כאן אברהם אבינו, ויקח את הדברים שמופיע במדרש, מה אמר מוישה רבינו? נשמע שמוישה רבינו כמעט השמיע את אותם מילים שאמר אברהם אבינו, ושם לא מופיע שכין ערכו ערב לי, שם לא מופיע שהקדוש ברוך הוא מקלס את מוישה רבינו על מה שהוא אמר. אדרבה, הקדוש ברוך הוא כועס עליו, ביקשה מידת הדין לפגוע במוישה. אומר המדרש רבה, שמות רבה, פרק ה' עוד חב ב', וישב משה אל השם ויאמר, למה הראות על העם הזה? באותה שעה בא משה להשיב דברים לפני הקדוש ברוך הוא. אמר לו, למה הראות? מה זה למה הראות? אומר המדרש, אומר מוישה לפני הקדוש ברוך הוא, נטלתי ספר בראשית וקראתי בו מעשיהם של דור המבול, איך נידונו ומידת הדין הייתה. עברתי על ספר בראשית, ראיתי מה עשו אנשי סדום, מה עשה דור המבול, ראיתי מה החטאים שלהם וראיתי איך הענשת אותם. ראיתי מעשיהם של דור הפלגה, ראיתי מה חטאו ומה הענשת אותם. ראיתי חטאיהם של סדום, מה חטאו ומה הענשת אותם. ריבונו של עולם, הכל מובן. כל אחד ואחד קיבל את העונש שלו. דור המבול חטא בארייס, דור הפלוג הם מרד בקדוש ברוך הוא, אנשי סדום רעים וחטאים להשם מאוד, יד אני באביון לא החזיקה, הכל במידה כנגד מידה. אבל ריבונו של עולם, תרשה לי לשאול אותך, עם ישראל, מפני מה הוא סובל? מה עושה עם ישראל במצרים? עם ישראל נמצא במצרים תחת שיעבודו של פרעה. העם הזה, מה עשו שנשתעבדו מכל הדורות? ואם בשביל שאמר אברהם אבינו, במדע כי ירשנה, ואמרת לו בחזרה ידוע תדע כי גרי זרחה בארץ להם ועבדו ועינו אותם 400 שנה, אם תאמר לי שעם ישראל סובל בגלל ברית בין הבתרים, ריבונו של עולם, אמרת לו כי גרי זרחה, למה לא לקחת את צאצאיו של ישמעאל והנשת אותם? למה לא לקחת את צאצאיו של עשיו והנשת אותם? מה פתאום בחרת בצאצאיו של יצחק ושל יעקב? ואם תאמר, ישמעאל ועשיו אינם בניו, אולי תגיד לי שישמעאל ועשיו לא נחשבים הבנים שלו? היה לך להשתבד בדורו של יצחק, היה לך להשתבד בדורו של יעקב, לא לעם הזה שהוא בדורי. למה חיכית עד הדור שלי? ואם תאמר, מה אכפת לי? אם תגיד למה אני מתערב, אם כן, למה זה שלחתני? זה הנוסח שמביא רש"י כאן בקיצור.
אם תאמר למה אני שואל שאלה על מידת הדין, אין לי שאלות על מידת הדין. יש לי שאלה אחת, למה שלחת אותי? עד כאן הדברים שכתובים במדרש, שזה עוד עריכות, לא ניכנס לזה. אומר המדרש, באותה שעה ביקשה מידת הדין לפגוע במשה. וכיוון שראה הקדוש ברוך הוא שבשביל ישראל הוא עושה, לא פגע בו מידת הדין. מידת הדין לא פגע בו, אבל הקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה תראה מה אני אעשה לפרו, ולא תראה מה יהיה עם למד א' המלאכים כלשון הגמרא במסכת סנהדרין, או כלשונו של רש"י, לא תראה מה יהיה עם שבע האומות. שואל הרב דסלר בספרו מכתב מאליהו, בחלק ב' עמוד 183 ואילך, מדוע, מה ההבדל? אברהם אבינו טען טענות יותר קשות ממה שאמר מוישה רבינו. הוא טען טענות יותר קשות, והקדוש ברוך הוא מעריך ומוקיר את דבריו. וכי נרקו ערבים דבריו של אברהם אבינו. לא רק שהם ערבים, אומר לו הקדוש ברוך הוא, אהבת צדק ותשנא רשע, אהבת לצדק את בניי, שנאת מלחייבן, על כן משכחה אלוקים, לכן אני מעריך אותך. מוישה רבינו משמיע דברים הרבה פחות מאברהם אבינו, והקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה תראה, רק במלחמת פרעה תראה, ולא תיכנס לארץ ישראל. שואל הרב דסלר, על מה ולמה מגיע העונש הזה? לפני שניגש ליישב את הדברים, נעמוד ברשותכם על קטע שמבאר שם הרב דסלר, דברים נפלאים בעבודה שעבד אברהם אבינו את הקדוש ברוך הוא, כפי שרש"י מביא כאן, היה כאן דרך של מלחמה, היה כאן דרך של פיוס, היה כאן דרך של תפילה. אברהם אבינו בתפילה שלו, בבקשה שלו, אף תספה צדיק עם רשע, הוא נערך לשלושת הדברים הללו. ועל כך עומד הרב דסלר שם, ומקור הדברים זה דברי מהר"ל על הפסוק הזה, בספרו גור אריה, על הפסוק האב תספה צדיק עם רשע. כותב המהר"ל, נקרא את הדברים שלו בפנים. במדרש הזה, כותב המהר"ל, רמזו דבר נעלה מאוד. כי בן אברהם כנגד שלוש שמות. לקדוש ברוך הוא יש כמה וכמה שמות, אבל הבקשה שלו הייתה על שלוש שמות. איזה שמות? א' כל א' למד, האותיות א' למד זה שם אחד, שם נוסף זה שם אלוקים, ושם נוסף הוא שם הוויה. יש כאן שלוש שמות, והשלושת השמות האלה כיוון אברהם אבינו. אומר המהר"ל, כנגד שם אלוקים שהוא מידת הדין, השם אלוקים זו מידת הדין, על זה הוא דיבר דיבורים קשים, וזה לשון המלחמה. כנגד שם קל, א' למד, שהיא מידת החסד, דיבר פיוס. וכנגד שם ההוויה, כנגד זה תפילה ורחמים, זה שלושת הדברים שדיבר אברהם אבינו, וזה הכוונה שלו במלחמה, פיוס ותפילה. המלחמה היא כנגד מידת הדין, התפילה, הפיוס הוא כנגד מידת החסד, שזה שם הקל, ושם הוויה זה על תפילה ורחמים. בא הרב דסלר ומבאר את המהר"ל, המהר"ל מדבר מאוד קצר, והרב דסלר בספרו מרחיב בדברים שלו לבאר למה בדיוק מתכוון המהר"ל, לביאור המדרש שאומר שאברהם אבינו נערך לשלושה דברים, לתפילה, לפיוס ולמלחמה. כותב הרב דסלר יסוד, ובכך הוא מסביר גם כן מה פירוש הדבר צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. איך יש כוח לצדיק לבוא ולגזור דבר, ועל ידי כך שהוא יגזור, הקדוש ברוך הוא יקיים את מה שהוא הבטיח. כותב הרב דסלר יסוד מאוד מעניין. אדם רגיל, הוא אומר, בשעה שהוא פונה לקדוש ברוך הוא לבקש ממנו משהו, הבקשה היא אישית. ריבונו של עולם, אני צריך פרנסה, תעזור לי שיהיה לי פרנסה. הוא חושב על עצמו, כל הכוונה שלו היא לעצמו, הוא לא חושב דברים נוספים. אני כרגע במינוס, ריבונו של עולם, תעזור לי שהמינוס הזה יסתדר. אדם נמצא במצב שהוא לא זוכה לפרי בטן, הוא בא לבקש, ריבונו של עולם, אני רוצה שלחתן, אני רוצה בעזרת השם שיוולדו לי ילדים. אדם יש לו ילדים בבית שצריכים להינשא, הוא מבקש, ריבונו של עולם, תעזור לי שהילדים שלי יתחתנו. הבקשה של האדם הרגיל, אומר הרב דסלר, היא בקשה על עצמו. לא כן מידת הצדיקים. הצדיקים בשעה שהם מתפללים, אומר הרב דסלר, כל תפילותיהם הם לריבוי כבוד שמיים. בשעה שהצדיק מבקש מהקדוש ברוך הוא אפילו דבר של חולין, הבקשה שלו, ריבונו של עולם, אני צריך את הדבר הזה כי זה יעזור לי לריבוי כבוד שמיים. זה נוסח התפילה. ריבונו של עולם, אני צריך את זה כי אם תיתן לי את זה, על ידי כך אני אעבוד אותך יותר טוב ויתרבה בכך כבוד שם שמיים. אומר הרב דסלר, פיוס, פירוש הדבר, בשעה שהאדם חוטא, הוא גורם שהעבירות מבדילות בינו לבין הקדוש ברוך הוא, כמו שנאמר בדברי הנביא,
כי אבונותיכם היו מבדילים ביני וביניכם. הפיוס הוא מריבונו שלם, נוצר בינינו נתק, תן לי כלים רוחניים חדשים כדי להתחבר אליך. הדבר השלישי נקרא מלחמה. ועל המלחמה אומר הרב דסלר, זה הנוסח שביקש אברום אבינו, בחלילה לך השופט כל הארץ לא יעשה משפט. מה פירוש הדבר? לצדיקים אין עירור על מידת הדין. כולנו יודעים, עצור תמים פועלו כי כל דרכיו משפט כלמונה ואין עוול צדיק וישרו. לצדיקים אין שום שאלות על הנהגה של הקדוש ברוך הוא. הם יודעים שכל מה שהוא קובע זה אמס לאמיתו. רק מה? יש לפעמים, אומר הרב דסלר, שהנהגה שהקדוש ברוך הוא מתנהג במידת הדין מפריע לצדיק בעבודת השם שלו. על ידי כך שיש מידת הדין בעולם ואנשים יש להם שאלות על מידת הדין, זה מפריע לצדיק בעבודת השם שלו. מבקש הצדיק מהקדוש ברוך הוא שיסיר את המפריע הזה של מידת הדין. למה? כי אם הוא יסיר את המפריע הזה של מידת הדין, זה יביא לידי כך שיהיה לו יותר אהבה בעבודת השם, ואם תהיה לו יותר אהבה בעבודת השם, זה יסייע לו בעבודת השם. ואם ככה הוא אומר, זה יכול להביא אותו לכך שיהיה ריבוי כבוד שם שמיים. אומר הרב דסלר, לאברום אבינו לא היה שאלה לגבי ההנהגה שהייתה לקדוש ברוך הוא בסדום. הוא רק בא ואמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אם אתה תמית את סדום, יהיה חילול שם שמיים. ועל הכבוד שלך אני מבקש, שכבודך בשמיים לא יתחלל, שכאן בארץ חס וחלילה לא יתמעט כבודו של הקדוש ברוך הוא. וחלילה לך השופט כל הארץ מלשון חילול, ריבונו של עולם, אני מבקש שתנהג אחרת כדי שלא יהיה חילול שם שמיים. מה מפריע לי שיש חילול שם שמיים? אני חס על הכבוד שלך ומשום כבודך אני מבקש. זה נוסח התפילה של צדיקים, אומר הרב דסלר, למה שנאמר ברש"י אצל אברום אבינו שהוא נערך למלחמה. זו המלחמה שאומר אברום אבינו לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, נטלתי ספר בראשית, ראיתי מה קרה לדור המבול, ראיתי מה קרה לדור הפלגה, יאמרו שבמידת אכזריות אתה מנהיג את העולם. אז מה אם יאמרו, יהיה בכך חילול שם שמיים, ועל כבוד שמיים אני חס. אומר הרב דסלר, זה גם נוסח הבקשה, שמבקש מוישה רבינו בחטא העגל. בחטא העגל מבקש משה רבינו שהקדוש ברוך הוא לא יחלה את עם ישראל. למה? מאותה סיבה, אומר מוישה רבינו לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אם חס וחלילה עם ישראל יקרה להם משהו בחטא העגל והקדוש ברוך הוא יעניש אותם, מה יאמרו כולם? הוא אומר לו, למה השם יחרה אפך בעמך? למה לא? כי באותו רגע יאמרו מצרים למור, בראה אותם להרוג אותם בהרים ולחלותם מעל פני האדמה. ואז מה יקרה? יהיה חילול שם שמיים. ריבונו של עולם, אין לי עירור על מידת הדין שלך. אם יש לי בעיה איתי אישית, מכני נא מספרך. אין לי טענות לגבי מידת הדין. רק יקרה מזה חילול שם שמיים, ועל כבוד שמך אני מבקש. היות והצדיקים באים בנוסח הבקשה הזאת, לנוסח הבקשה הזאת קורא המדרש נוסח של מלחמה. זה נוסח של בקשה שחס וחלילה לא ימעט כבודו של הקדוש ברוך הוא בעולם. אם ככה, אבל נשאלת השאלה, אז למה אברום אבינו קיבל על זה שכר וקיבל על זה הערכה, ולמה מוישה רבינו נענש? אומר המדרש בספר איוב, אות תקכ"ז, אברום אבינו היה היחיד בעולם שיכל לבוא ולטעון את הטענה הזאת, האב תספה צדיק עם רשע. למה? אומר המדרש, איוב שאל אותה שאלה ונענש, כי הוא אכלה פגע. אברהם אכל אותה מבוקרת, הוא כבר היה מבושל לשאול את השאלה הזאת. למה? אומר המדרש כך. אומר הקדוש ברוך הוא, שלא יאמרו בני אדם, אף אנו מדברים בקדוש ברוך הוא כשם שדיבר אברהם, יאמרו בני האדם, ישמעו מה אמר אברהם אבינו, ויאמרו, כמו שאברהם אבינו אמר דבר כזה, גם אנחנו יכולים לשאול, אף תשפה צדיק עם רשע. והוא שותק לנו, וכביכול כל אחד שישאל כזאת שאלה, אני אעבור על כך לסדר היום. אומר הקדוש ברוך הוא, לא אחריש בדיו. עוד מישהו שישאל שאלה כזאת, הוא יקבל עונש. לאברהם בלבד שתקתי. אברהם היה היחיד שיכל לשאול שאלה. למה שהוא שתק לי? אמרתי לו, כי ביצחק יקרא לך זרע. כשבאתי לאברום אבינו ואמרתי לו,
שביצחק יקרא לך זרה. ואחר כך אמרתי לו, קח נא את בנך יחידך, ושתק לי. הוא לא בא לשאול, רגע ריבונו של עולם, אתמול אמרת לי כי ביצחק יקרא לך זרה, והיום אתה אומר לי, קח נא את בנך, איך זה מסתדר? היות והוא לא שאל, כשהדבר היה נוגע אליו, אם הוא לא שאל בדבר שנוגע אליו, איפה הוא שואל? בדבר שנוגע לאחרים, סימן שהוא באמת מתכוון לאהבת הצדק ותשנא רשע. אם הוא היה שואל אצל עצמו, אז את כבוד עצמו הוא דורש. באותו רגע שלעצמו הוא לא שאל שום דבר, וקיבל את מידת הדין שלי בדיוק כמו שאמרתי, אומר המדרש, הוא יכול לשאול, אף תספה צדיק עם רשע. אם ככה נשאל את השאלה, אז למה מוישה רבינו נענש? כי כנראה על פי דברי המדרש האלה, משה רבינו לא התנסה בניסיון הזה לגבי הבעיה האישית שלו. מתי הוא התנסה? הוא התנסה בזה בעגל. בעגל בשעה שהוא אמר מחיינינה מספרך, אז הוא רק שלעצמו, לא אכפת לו מעצמו שום דבר. מה אכפת לו? כבוד עם ישראל. אברהם אבינו נתנסה קודם בעקדה שיצחוק, אז ממילא הוא התנסה, הוא יכול לשאול. משה רבינו עוד לא התנסה, אז מבחינה זאת הוא היה כמו איוב שהוא אכלה פגע. אם הוא אכלה פגע, לכן נגזר עליו שלא להיכנס לארץ ישראל. עד כאן הדברים שמובאים ברב דסר בספרו מכתב מאליהו. בא הכלי יקר, כאן במקום, ואומר, מוישה רבינו הוא לא נהנה, זה לא היה עונש. מה שנאמר למוישה רבינו שהוא לא ייכנס לארץ ישראל, במלחמת פרעות תראה ולא תראה במלחמת שיבת המלאכים, או במלחמת למד א' המלאכים, כמו שכתוב בגמורה, היות ומוישה רבינו רצה שהקדוש ברוך הוא יגאל את ישראל מיד, הוא רצה שהקדוש ברוך הוא יוציא את עם ישראל מיד, אומר לו הקדוש ברוך הוא, אם אתה רוצה דברים במהירות ובזריזות, תוכל לראות רק אצל פרעה. למה? אצל פרעה זה ילך במהירות, כי קושי השיעבוד משלים, וכשקושי השיעבוד משלים יצאו מהר יותר. כמו שאומר הגאון מווילנה, שבפסוק וימררו את חייהם מופיע קדמה ואזלה. הוא אומר, זה שממררו את חייהם, הקדים אותם לצאת. וימררו את חייהם יש קדמה ואזלה, זה הקדים את היציאה שלהם. אומר הקדוש ברוך הוא למוישה, על פי דברי הכלי יוקור, אתה תראה במלחמת פרעה, כי זה יהיה במהירות. למה? כי יהיה וימררו את חייהם בעבודה קשה, וזה יהיה התוצאה שיצאו מהר יותר. אבל אם אתה מדבר על הכניסה לארץ ישראל, בכניסה לארץ ישראל זה לא ילך מהר, כי אי אפשר לעשות את זה מהר. למה? אומר הכלי יוקור, בשני מקומות בתורה כתוב, מעט מעט אגרשנו מן הארץ. למה? פן תרבה עליך חיית השדה. אי אפשר לגרש את כל האומות בבת אחת במהירות. אבל היות ואתה מבקש שהכל יעשה במהירות, אז בפרעה זה יעשה במהירות על ידי וימהרו את חייהם. לארץ ישראל לא תוכל להיכנס, כי בארץ ישראל זה לא ילך במהירות, כי כתבתי בתורה, מעט מעט אגרשנו מן הארץ, פן תרבה עליך חיית השדה. ממילא הדברים ילכו יותר לאט. עד כאן הדברים שמדברים בעניין העונש שקיבל משה במלחמת פרעה תראה ולא תראה במלחמת למד א' המלאכים. ישנו רעיון נוסף לבאר את העניין של מוישה רבינו עם הקדוש ברוך הוא. היסוד הזה כתוב בספר זרע ברך בפרשת ואירו. רק אני מקדים ואומר, הדברים האלה ממש תלויים כחוט השערה, צריך להחזיק קצת ראש בחשבון שהוא עושה. הדברים הם פשוט נפלאים, רק זה חשבון על חשבון על חשבון שבסוף מגיע ליסוד שהוא רוצה לומר, וכדאי פשוט לשים לב לכל הנקודות שהוא מזכיר. בראש ובראשונה, מזכיר הספר זרע ברך, את הספר הזה כתב ברכיה ברך שפירה, הוא תלמידו של המגלה המוקס, מאות שנים אחורה, הוא יצא עכשיו במהדורה חדשה, דברים נפלאים הוא כותב בפרשת ואירו, להסביר את שאלת משה רבינו, למה הראות על העם הזה. במדרש רבה, פרק ו' אות ג', בשעה שמוישה רבינו מגיע לסנה, והקדוש ברוך הוא שולח אותו לגאול את ישראל ממצרים, לך ושלחך אל פרעה, אומר הקדוש ברוך הוא למשה, אני הולך לגאול אותם. שואל אותם מוישה רבינו את הקדוש ברוך הוא, ריבונו שלם, איך אתה הולך לגאול, באיזה מידה? אומר לה הקדוש ברוך הוא, במידה סורחמים. אני הולך לגאול אותם במידת הרחמים, וזה השם אהיה אשר אהיה. אמרנו, בכל מאמינים שהוא דיון אמס, הוגוי באהיה אשר אהיה, אני הולך להוציא אותם ממצרים במידת הרחמים. בשעה שמוישה רבינו רואה שהקדוש ברוך הוא הביא לכך שלעם ישראל יהיה קושי שיעבוד, אומר לו
מוישה לקדוש ברוך הוא, שמא עד שבאתי נהפכה למידת הדין, אולי שינית את דעתך והחלטת עכשיו להנהיג את יציאת מצרים במידת הדין? אומר לו הקדוש ברוך הוא, אני השם, לא השתנה שום דבר, החלטתי במידת הרחמים, וזה יהיה במידת הרחמים. במידת הרחמים אני אומר, עומד, שנאמר ויאמר אליו אני השם. משה רבינו שאל שאלה. משה רבינו רואה שמאז שהוא הגיע לפרעה לוקחים את הילדים ומכניסים אותם לתוך הקירות. משה רבינו שומע את הדברים מפי דתן ואבירם, הם ניצבים לקראתו והם אומרים לו, נתת חרב ביד פרעה להורגנו, לוקחים לנו את הילדים, מכניסים אותם לתוך הבניין, כל זה התחיל מאז שבאת. רואה משה רבינו שבעצם יש כאן הנהגה של מידת הדין, אז הוא בא לקדוש ברוך הוא ושואל, ריבונו של עולם, החלפת את הדרך שלך, החלטת לגאול אותם במידת הדין? אומר לו, לא, נשארתי במידת הרחמים. עד כאן דברי המדרש. שואל הספר זרע ברך כמה שאלות. בראש ובראשונה הוא לא מבין למה משה רבינו נענש. משה רבינו שאל שאלה נכונה. המציאות היא שמאז שהוא בא, התוצאה, הקדוש ברוך הוא אמר לו, אני אגאל אותם במידת הרחמים. לראות, לוקחים ילדים קטנים ומכניסים אותם לקיר, לכאורה זה לא מסתדר עם מידת הרחמים. אז הוא שואל אותו, ריבונו של עולם, שינית את ההחלטה ואתה הולך לגאול אותם במידת הדין? אומר לה הקדוש ברוך הוא, לא, זה ימשיך להיות במידת הרחמים. אבל על השאלה ששאלת, למה הריאות לא תיכנס לארץ ישראל? שואל הספר זבר הברך, בשביל שאמר משה דבר הגון ונכון, ראוי שיפגע בו מידת הדין? למה בכלל מידת הדין רצה לפגוע בו? כתוב שמידת הדין רצה לפגוע בו, אומר לה הקדוש ברוך הוא, הניחו לו שבשביל כבוד ישראל הוא מבקש. דבר נוסף הוא שואל, שאלה עצומה, בתחילת פרשת שמויס, במדרש מופיע, שהקדוש ברוך הוא משכנע את מוישה רבינו ללכת לגאול את ישראל במשך 7 ימים. כתמול, שלשום, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, דע לך, שאם אין אתה גואלם, אין אחר גואלם. שואל הספר זרע ברך, אמר לו משה, ריבונו של עולם, יש לי אח גדול ממני. אח שלי אהרון נמצא במצרים, גדול ממני, מנהיג את עם ישראל כבר 40 שנה במצרים. למה אני צריך להיות הגואל? ומה התשובה? אומר לקדוש ברוך הוא, אם אין אתה גואלם, אין אחר גואלם. שואל הספר זרע ברך, למה? למה באמת אהרון לא נבחר להיות גואל? למה הקדוש ברוך הוא צריך להביא את מוישה מבחוץ, שמוישה יהיה הגואל, בזמן שאהרון נמצא במצרים כבר 40 שנה, מנהיג אותם, למה באמת שהוא לא יהיה הגואל? וכתוספת לשאלתו של הספר זרע ברך, אני רוצה לומר דברים שראיתי בספר פניני קדם, בשם ספר פרי עץ חיים, שמבאר בצורה כל כך יפה את שאלתו של מוישה רבינו. משה רבינו שאל, למה הראות על העם הזה ולמה זה שלחתני? יש כאן שני שאלות. מה הקשר ביניהם? תחכה שקודם כל תשמע את התשובה, למה הראות על העם הזה? אולי אם תשמע למה הראות, יהיה לך תשובה, למה זה שלחתני? משה מיד שואל שני שאלות ברצף. שואל הספר פניני קדם, למה הוא שאל שני השאלות? שישאל אותם בנפרד. והרעיון שהוא מביא הוא רעיון נפלא. הגמרא במסכת נדרים בדף ל"ב אומרת שאחד הסיבות שעם ישראל היה במצרים בגלל שאברהם אבינו עשה אנגריה בתלמידי חכמים, שנאמר וירק את חניכיו. אברהם אבינו לקח תלמידי חכמים והשתמש בהם למלחמה כדי ללכת ולהציל את לוט. היות והוא השתמש בתלמידי חכמים, לכן עם ישראל ירד למצרים. צריך להסביר מה זה הקשר ביניהם, אבל אלה דברי גמרא במסכת נדרים דף ל"ב. אומר הספר פניני קדם, שאל מוישה רבינו את הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, איפה מופיע איסור להשתמש בתלמידי חכמים? איפה זה מופיע? התשובה, בדברים שדרש רבי עקיבא. אומרת הגמרא, שמעון העמסוני היה דורש כל עתים שבתורה, כיוון שהגיע לעת השם אלוקיך תירא, פירש. למה הוא פירש? אמר, מה יש לפחד יותר מהקדוש ברוך הוא? יש עוד מישהו? עד שבא רבי עקיבא ודרש את לרבות תלמידי חכמים. אז מזה שרבי עקיבא דרש את לרבות תלמידי חכמים, זה הסיבה שאסור להשתמש בתלמידי חכמים. יוצא שאם הקדוש ברוך הוא מעניש את עם ישראל בגלל שאברום הובינו השתמש בתלמידי חכמים, יוצא שהקדוש ברוך הוא כן סובר כמו רבי עקיבא ודורש כל עתים שבתורה את לרבות תלמידי חכמים. אומר לו מוישה, כך כותב הספר מיני קדם,
למה ראות למה אתה מעניש את עם ישראל? כיוון שאתה סובר כמו רבי עקיבא שדורשים עת שבתורה לרבות תלמידי חכמים. אם אתה דורש כל עתים שבתורה, למה דשלחתני? הרי אותו אחד שדורש עתים שבתורה, דורש מכבד את אביך ואת אמך, עת לרבות את אחיך הגדול. אז למה דשלחתני? תשלח את אהרון. שואל מוישה רבנו, ממה נפשך? אם אתה מרע לעם ישראל, כי אתה דורש כל עתים שבתורה, עת לרבות תלמידי חכמים, אז עת לרבות את אחיך הגדול, אז למה שלחת אותי? תשלח את אהרון. זה מסתרף לשאלה של הזרע ברך ששואל, למה באמת? אם אין אתה גואלם, אין אחר גואלם. אומר הספר זרע ברך יסוד, ואת היסוד הזה קצת נבסס את הדברים שלו, הוא אומר את זה ממש בקיצור, נבסס את הדברים שלו כדי שנוכל להגיע ליסוד. יש מחלוקת בין מידת הדין, מה ביאור הדבר? מידת הדין ומה ביאור הדבר מידת הרחמים. מידת הדין דנה את האדם על שם סופו. מידת הרחמים דנה את האדם באשר הוא שם. פירוש הדבר, אם האדם כרגע הוא צדיק, לא משנה שבעוד 3 חודשים הוא ירשיע או בעוד 5 חודשים הוא ירשיע, כרגע מצבו הוא צדיק, דנים אותו באשר הוא שם. עכשיו הוא צדיק, דנים אותו לחיים. מידת הדין דורשת לדון את האדם על שם סופו. גם אם כרגע הוא צדיק, אבל הקדוש ברוך הוא שיודע תעלומות, יודע שהאדם הזה בעוד 50 שנה, שנה ירשיע, דורשת מידת הדין, ריבונו של עולם, קח אותו עכשיו. בשביל מה צריך להתנהג במידה כזאת, להשאיר אותו כדי שיחטא? מבקשת מידת הדין להתנהג בו בשיא הדין ולקחת אותו כבר עכשיו, למרות שעכשיו הוא צדיק. הדברים הללו נמצאים, כולם יודעים, בפרשת ויירא בספר בראשית, בשעה שאברום אבינו שולח את ישמעאל, הוא שולח את ישמעאל ביחד עם הגר, ישמעאל היה לו חום גבוה, הוא שלח אותו עם מים, וכאשר קלו המים מן החמת, הולכת הגר ושמה אותו תחת אחד השיחים, והגר מתפללת וישמעאל מתפלל, נגלה עליו מלאך מן השמיים להגר, ויקרא מלאך אלוקים אל הגר מן השמיים ויאמר לה, מלאך הגר, אל תראי, כי שמע אלוקים אל כל הנער באשר הוא שם. דורשים חז"ל בגמרא במסכת ראש השנה, דף ט"ז עמוד ב', אומר רבי יצחוק, אין דנים את האדם אלא לפי מעשיו של אותה שעה, שנאמר כשמע אלוקים אל כל הנער באשר הוא שם. אומר הערוך לנר, למה זה מובא כאן במסכת ראש השנה? אומר הערוך לנר, בגלל שגם כשהקדוש ברוך הוא יושב ודן את בני האדם, אז למרות שכרגע הוא צדיק, אבל רואה הקדוש ברוך הוא שהוא עתיד להרשיע בחודש אדר, דורש את מידת הדין לפגוע בו מיד, והקדוש ברוך הוא במידת הרחמים חותם אותו לחיים למרות שהוא עתיד להרשיע, כי דנים את האדם באשר הוא שם אם הקדוש ברוך הוא נוהג את עולמו במידת הרחמים. אומר רש"י שם שמידת הדין ביקשה לפגוע בישמעאל. למה היא ביקשה לפגוע בישמעאל? מביא רש"י שם בפרשת ויירא, הדברים כתובים במדרש מפורש, הם אמרו, מי שעתיד להמית את בניך בצמא אתה מעלה לו באר. יוצא שמידת הדין, למרות שזה לא עכשיו, שנים לאחר מכן עתידים בניו של ישמעאל להמית את בניך בצמא, מבקשת מידת הדין עכשיו לפגוע בישמעאל. כי מידת הדין דורשת, היא מסתכלת על שם סופו של האדם. מידת הרחמים מתבוננת באדם באשר הוא שם. כרגע הוא בסדר, חותמים אותו לחיים. אם ככה, יש לנו כבר את הביאור, מה פירוש הדבר מידת הרחמים ומה פירוש הדבר מידת הדין. בא מוישה רבינו לקדוש ברוך הוא, יש לו שאלה. נגלת אליי בסנה, אמרת לי שאני אלך לגאול את ישראל במידת הרחמים. ופתאום אני בא ורואה שהחלטת להתחיל לגאול את ישראל במידת הדין. והראיה, מאז שבאתי לפרעה לדבר בשמך, הרה לעם הזה. אתה מתחיל להרע להם. על מה הייתה הכוונה של מוישה רבינו? הסברנו קודם את דברי הגמרא במסכת סנהדרין קי"א, שעיקר הטענה שלו הייתה על כך שלוקחים ילדים ותוקעים אותם בתוך הבניין. בואו נעצור לרגע ונתבונן מי הדמות הזאת שעליה התלונן מוישה רבינו ועל מה קרה עם אותה דמות, רק פשוט במאמר המוסגר כדי להתאים לנו את מה שאנחנו רוצים לומר בהמשך. בגמרא במסכת סנהדרין דף קי"א עמוד ב' עומדת הגמרא על דמותו של אדם אחד שקוראים לו שבע בן בכרי. שבע בן בכרי, אומרת הגמרא, קוראים לו בשם כינוי, בשם מיכה או בשם מיכאיו, יש לו כמה שמות. אומרת הגמרא, השם המקורי שלו הוא שבע בן בכרי, אבל הוא קיבל שמות נוספים כמו מיכה או מיכאיו כיוון שהוא נתמחבך בבניין.
איפה זה קרה? אומר רש"י שם במסכת סנהדרין, שבשעה שמשה רבינו שאל את הקדוש ברוך הוא למה הראות על העם הזה, אמר הקדוש ברוך הוא למשה, יש לך טענות? על מה אתה מתלונן? על כך שאני מכניס ילדים בתוך הקיר? על כך שאני גזרתי שפרעה ייקח ילדים ויכניס אותם בתוך הקיר? האמן לי, אומר הקדוש ברוך הוא למשה, קוצים אני מחלה מן הכרם. הילדים האלה שמוכנסים בתוך הבניין, ידוע לי שאם יגדלו, ירשיעו, אז טוב שיקחו אותם שהם קטנים. אמר הקדוש ברוך הוא למשה, אתה לא מאמין לי? תוציא אחד. הלך משה רבינו והוציא אחד, והאחד הזה הוא קוראים לו מיכה, שנתמחמך בבניין. מיכה או מיכהו, לא משנה השם שלו, בכל אופן השם המקרי שלו הוא שבע בן בכרי, כך אומרת הגמרא. במדרש, בפרשת כי תיסו, מדרש תנחומה, מסופר במדרש שבשעה שעברו עם ישראל בים, לקח איתו מיכה תס של כסף, ובתס של כסף הזה היה כתוב שם המפורש, ועליו עלי שור עלי שור. אומר המדרש תנחומה בפרשת כי תיסו, בשעה שמוישה רבינו רצה לצאת ממצרים, הוא הלך לחפש את הארון של יוסף. אמרה לו שרח בת אשר, הארון של יוסף נמצא בנילוס, צריך להוציא אותו מן הנילוס, אין ברירה אחרת. הלך מוישה רבינו וכתב על תס של כסף שם המפורש, וכתב על זה עלי שור עלי שור, וזרק את זה במקום שעליו הצביע שרח בת אשר. ועלה ארונו של יוסף, מיכהו הזה לקח את התס של כסף שמשה רבינו זרק, את התס של כסף צף על המים, הוא לקח את זה, הכניס את זה בתוך הכיס. ועל זה אומר הנביא זכריה, ועבר בים צרה והיכה בים גלים, אומר רבי יוחנן, זה פסלו של מיכה. מיכה הולך בכיס, הוא עובר את ים סוף, בכיס יש לו את התס של כסף שכתוב עליו עלי שור עלי שור, כאשר בכוונה שלו, כשהוא יבוא לארץ ישראל, הוא ישתמש בתס הזה כדי להקים אבוי דזורת. מגיעים לחטא העגל, אומר התנחום בפרשת כי תיסו, אוסף אהרון את כל מזמי הזהב, זורקים לאש, בינתיים לא יוצא מזה כלום. מגיע מיכה, מוציא את התס של כסף שכתוב עליו עלי שור עלי שור, זורק באש ויצא העגל. כשמוישה רבנו יורד מההר ושואל, מה עשיתם? מי עשה את העגל? אומרים לו, זה מיכה. מיכה הזה שאתה הוצאת אותו מהקיר, הוא זרק את העלי שור עלי שור, ממנו צמח העגל. זה לא נגמר כאן. בספר שופטים, בפרקים י"ז, י"ח, י"ט, מדבר שם הנובי על מיכהו הזה. מיכהו הזה היה כומר, הקים בית אלוהים לעבוד אזורי. ושם שם פסל ושם שם אפוד. יום אחד מגיע אליו איש משבט לוי, ומבקש ממנו אם יש לו מעבודה בשבילו. אמר לו, כן, אתה רוצה, אתה יכול לעבור לעבוד אצלי. אתה רוצה להיות כהן פה בעבוד אזורי? אמר לו, כן, בבקשה. התחיל לעבוד. שואל הנובי, ומי זה היה אחד משבט לוי? בתחילת הפרק לא מסופר מי הוא. אומר הנובי בפרק הבא, והוא יונתן בן גרשום בן מנשה. שואלת הגמרא, מסכת בו בבשרי קוטט, יונתן בן גרשום בן מנשה, והלא בן משה הוא, זה הרי נכד של מוישה רבינו. אומרת הגמרא, נכון, זה הכוונה היא ליונתן בן גרשום בן משה, אבל כתוב בנביא, זה כתוב מם, הנון תלויה, אחרי זה כתוב שין ה', אז קוראים את זה מנשה, אבל כתוב שם מוישה. שואלת הגמרא, אז למה אומרים בן מנשה ולא בן מוישה? זה הרי נכד של מוישה. אומרת הגמרא, תולים את הכללה במקולל. היות וכבר מנשה מקולל, כי הוא עשה אבוי דזורי, תולים בו את הכללה. עד כאן הדברים של הגמרא. כותב ספר מוסר הנביאים שם במקום, בוא ותראה מה קרה. מוישה רבינו שאל את הקדוש ברוך הוא, למה הראות על העם הזה? ריבונו של עולם, למה מכניסים ילדים בקירות? אמר לו הקדוש ברוך הוא, יש לך שאלה, תוציא אחד. הוציא את האחד הזה ותראו מה הוא עשה. הוא זה שהגביא את העגל, לקח את התס של כסף שכתב משה עלי שור עלי שור, זרק באש יצא העגל, והוא זה שנכדו של מוישה רבינו עבד אצלו ככהן בעבוד אזורי של פסל מיכה, שכל זמן שהמשכן היה בשילו, היה בית האלוהים של מיכה הוא עומד על תילו. בוא ותראה על שאלה של למה הראות על העם הזה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, תוציא אחד, האחד הזה מניע ממנו. אז פלא שהקדוש ברוך הוא אומר למוישה רבינו, קוצים אני מחלה מן הכרם? אני לא יודע את מי אני מכניס בתוך הבניין?
ממשיך הספר זרע ברך ואומר יסוד נפלא. בואו עכשיו רק נתבונן בעומק הדברים של הזרע ברך. מוישה רבינו בתחילת שליחותו שומע מהקדוש ברוך הוא שהוא הולך לגאול את ישראל במידה סורה חמין. מידה סורה חמין, דנים את האדם באשר הוא שם. כרגע הוא בסדר, דנים אותו לפי מצבו עכשיו. מוישה רבינו בא ורואה שמכניסים ילדים בקירות. למה מכניסים ילדים בקירות? כי הקדוש ברוך הוא אומר למוישה רבינו, אתה לא סומך עליי. קוצים אני מחלה מן הכרם. מה זאת אומרת קוצים אתה מחלה מן הכרם? זה ילד קטן בן חצי שנה, בן שנה. למה אתה מכניס אותו בקירות? אני מכניס אותו בקירות כי יודע אני שאם יגדל הוא ירשיע. הוא יהיה גדול, הוא יהיה רשע. שואל מוישה רבינו, ריבונו של עולם, אם אתה כבר מסתכל כשהוא יהיה גדול הוא ירשיע, פירוש הדבר ששינית את ההחלטה שלך, ואתה מתחיל לדון במידת הדין, כי מידת הדין דנה על שם סופו. ריבונו של עולם, שינית את ההחלטה? זאת השאלה ששואל משה רבינו, למה הרי אותה? אם אתה אומר ששלחת אותי כדי לגאול אותם במידת הרחמים, מידת הרחמים דנה באשר הוא שם. אם היא דנה באשר הוא שם, אסור להכניס ילדים לקירות, כי כרגע ילדים בסדר. אם אתה מחליט לגאול אותם במידת הדין, מובן למה מכניסים אותם לקירות, כי הם עתידים להרשיע. אבל אם אתה דן אותם באשר הוא שם, אז כרגע הילדים האלה בסדר. זאת השאלה ששואל מוישה רבינו את הקדוש ברוך הוא. ממשיך מוישה רבינו ושואל שאלה, ריבונו של עולם, למה הרי אותה? אם אתה מרע על הילדים האלה, ואתה מכניס אותם בקירות כי אתה דן אותם על שם סופם, אז למה זה שלחתני? למה זה שלחתני? אני לא יכול לגאול אותם. למה אני לא יכול לגאול אותם? נאמר בסנה, בשעה שהקדוש ברוך הוא נגלה למוישה בסנה, אומר הקדוש ברוך הוא למוישה, ראו ראיתי את עוני עמי אשר במצרים. אומר המדרש בשמות רבה, פרק מ"ב, אות ה', מה זה ראו ראיתי? אומר הקדוש ברוך הוא למוישה, אתה רואה ראייה אחת, אני רואה שתי ראיות. אתה רואה את עם ישראל מקבלים תורה בהר סיני, ואני רואה אותם עושים את העגל. הקדוש ברוך הוא אומר למוישה רבינו, הם יצאו ממצרים, יקבלו את התורה ויעשו עגל. זה הקדוש ברוך הוא אומר כבר למוישה רבינו בסנה. אומר הספר זרע ברך, מוישה רבינו בא ושאל את הקדוש ברוך הוא שאלה, כשנגלעת אליי בסנה, אמרת לי שאתה הולך לגאול אותם במידת הרחמים. אם אתה גואל אותם במידת הרחמים, פירוש הדבר שדנים את האדם באשר הוא שם. והנה אני בא ואני רואה שעכשיו מכניסים תינוקים לקירות. זאת אומרת שאתה לא דן באשר הוא שם, אלא אתה דן על שם סופו. אם אתה דן על שם סופו, אז למה זה שלחתני? על שם סופו הם גם יעשו עגל בסוף. אם הם יעשו עגל בסוף, אסור לך לגאול אותם. באותו רגע ששאל את השאלה הזאת מוישה רבינו את הקדוש ברוך הוא, אומר הספר זרע ברך, ביקשה מידת הדין לפגוע במוישה. אמר לו מוישה, אתה מדבר כרגע על שם סופם. אם אתה דן על שם סופם, גם אתה עתיד לקבל עונש, כי אתה במקום לדבר לסלע, הקיטה אותו. אז עכשיו מגיע לך כבר עונש. ביקשה מידת הדין לפגוע במוישה, כי אם אתה מעורר את מידת הדין, אז מגיע לך העונש הזה. ממשיך הזרע ברך עוד שלב אחד, רק עוד נדבך אחד לפני הסיום. ממשיך הזרע ברך ואומר כך. במדרש רבה מופיע בתחילת ספר במדבר, על הפסוק מוציא אסירים בכושרות. אומר המדרש, בזכות מה יצאו בני ישראל ממצרים? אומר רבי יהושע בן לוי, מפני שצופה הקדוש ברוך הוא שעתידים לעשות משכן. הקדוש ברוך הוא ראה שעתידים לעשות משכן. אם עתידים לעשות משכן, יצאו. שואל המדרש, ולמה יצא שבט לוי? ושבט לוי, אומר רבי יהושע בן לוי, לא יצאו אלא בזכות עצמן. שבט לוי יצאו בזכות עצמן. שואל הספר זרע ברך כמה שאלות, אומר. בזכות מה יצאו בני ישראל ממצרים? בגלל שהם עתידים לעשות משכן? הם יצאו בגלל סיבה אחת, כיוון שעתידים לקבל את התורה. אומר הקדוש ברוך הוא למוישה, תעבדון את האלוקים על ההר הזה, זאת הסיבה. הסיבה שהם יצאו ממצרים כי הם עתידים לעשות משכן. ושבט לוי בזכות מה יצא? בזכות עצמו. למה שבט לוי לא היה במשכן? מה פירוש? שבט לוי בזכות מה יצא? הוא יצא גם כן בזכות שעתידים לעשות משכן. הוא לא קשור למשכן. אדרבה, הם עבדו במשכן. אומר הספר זרע ברך, המשיך הקדוש ברוך הוא לדבר עם מוישה.
ואמר למוישה רבינו, אתה בא ומעורר שאלה, אם אני הולך ואני מכניס את הילדים לקירות, אתה שואל, אם ככה אני מפעיל את מידת הדין, אם אני מפעיל את מידת הדין, אסור לצאת ממצרים, למה? כי מידת הדין דנה על שם סופו, בסוף הם יעשו את העגל, ואתה שואל אותי, אם ככה, למה זה שלחתני? אם ככה, למה להיגול אותם? אם יעשו את העגל ונידונים על שם סופם, אסור להוציא אותם. אומר הקדוש ברוך הוא למוישה, יש לי תשובה כבר למידת הדין אם היא תשאל את זה. מה התשובה? אני יש לי תשובה לומר להם, אתם יודעים, עם ישראל יעשה משכן. ומה יהיה המשכן? המשכן יהווה כפרה על חטא העגל. כתוב שהמשכן יבוא כפרה, יבוא זהב הכפורת ויחפר על מייס העגל. יבוא המשכן שנעשה כל דבר וציווי ויחפר על העגל שנעשה בלי ציווי. אם ככה המשכן יבוא ויחפר. אם ככה יש לי תשובה, אומר הקדוש ברוך הוא למידת הדין. מה התשובה? יבוא המשכן ויחפר על חטא העגל. אז אם מידת הדין תבוא ותארי ריבונו של עולם, בוא נדון אותם על שם סופם, ובסופם עתידים לעשות את העגל, יש לי תשובה. אני אגיד למידת הדין, נכון, הם יעשו את העגל, אבל הם יחפרו את זה במשכון. שואל המדרש, ושבט לוי בזכות מה יצא? אומר המדרש, בזכות עצמו. שואל הזרע ברך, מה זה שבט לוי בזכות מה יצא? אומר הזרע ברך, פשוט מאוד. למדרש הקשה, שבט לוי הרי לא חטא בעגל. אם הוא לא חטא בעגל, הוא לא צריך את המשכן לכפרה. אם הוא לא צריך את המשכן לכפרה, שואל המדרש, בזכות מה יצא? אומר המדרש, בזכות עצמו. אומר הזרע ברך, עכשיו תבין טוב מאוד. באותו רגע ששאל משה, למה זה שלחתני? אומר הקדוש ברוך הוא למוישה, טוב מאוד. היות ואתה אומר שיכולה מידת הדין להתעורר ולשאול אם דנים במידת הדין, אסור להוציא את עם ישראל ממצרים. למה אסור להוציא אותם? כיוון שהם עתידים לעשות את העגל. ריבונו של... אומר משה רבינו הקדוש ברוך הוא, דע לך, שזאת הסיבה שאם אין אתה גואלם, אין אחר גואלם. כי הדבר היחיד שמידת הדין יכולה לקטרג, זה רק בדבר אחד, בחטא העגל. בחטא העגל היה גם אהרון, הוא לא יכול להיות הגואל. כי אם יבוא מידת הדין ותשאל, ריבונו של עולם, צריך להוציא אותם, אהרון לא יכול להשתתף שם. היחיד שיכול לענות במידת הדין על השאלה של חטא העגל, זה רק אתה. למה רק אתה? כי אתה בחטא העגל היית למעלה. לכן אם אין אתה גואלם, אין אחר גואלם. כי רק אתה יכול לתת תשובה למידת הדין. נפלא ביותר היסוד הזה, והוא מסיים ברעיון נוסף. ברעיון הזה נוכל להבין עוד יסוד. לאחר שמוישה רבינו שומע את הדברים, את הוויכוח הזה בין מידת הדין למידת הרחמים, כותב הספר זרע ברך, משה רבינו שואל, למה זה שלחתני? למה זה שלחתני? מה השאלה שלו? מביא הזרע ברך גמרא במסכת שבס, אומר רובה בר מחסיה, אומר רב חמה בר גוריה, לעולם אל ישנה אדם בין הבנים, שבגלל שתי מילת, שמשקל שתי סעים מילת שנתן יעקב ליוסף יותר משאר בניו, נתגאו בו אחיו ונתגלגל הדבר וירדו אבותינו למצרים. נתקנו בו אחיו ונתגלגל הדבר. יוצא שבגלל השני סעים האלה התגלגל הדבר וירדו למצרים. שואל תוספות במקום. והרי בלאו הכי נגזר עליהם לרדת למצרים, בברית בין הבתרים. מה זה בגלל זה נתגלגל הדבר? אומר תוספות במקום. ועבדום ועינו אותם, כך נאמר בברית בין הבתרים. שמא לא היה נגזר עליהם עינוי כל כך. מה שעברו עינויים קשים, זה לכפרת חטא מכירת יוסף. נכון, היה נגזר עליהם לרדת למצרים, אומר תוספות, אבל בלי עינויים קשים. העינויים הקשים האלה באו בגלל חטא מכירת יוסף. אומרים חז"ל שאחד הסיבות שירדו בני ישראל למצרים זה בגלל חטא מכירת יוסף, בלי נדר, בעזר השם יתברך, נדבר על זה בשבוע הבא. ובשעה שהם ירדו למצרים, שעה שהקדוש ברוך הוא נגלה למוישה רבינו בסנה, כתוב בילקו שימויני בעוד קס"ט בספר שמות, על הפסוק, והנה הסנה בוער באש. אומר הקדוש ברוך הוא, על ידי שנאה ששנו אחים ליוסף, ירדו למצרים, ובשבילו אני נגאל בסנה, ואגאל אותם, שנאמר, גאלת בזרוע עמך, בני יוסף, בני יעקב ויוסף סלע. יוסף גם נקרא, הוא רצון שוכני סנה. זה היסוד של יוסף, שהסיבה היא שבגלל השנאה ששנו את יוסף ירדו, ובגלל יוסף יחזירו אותם. אומרים חז"ל, שבשעה שיוסף מגיע לדותן, ויאמרו איש אל אחיו, הנה בעל החלומות על הזה בא. אומר המדרש שם, בספר בראשית רבה, פרק פ"ד, אות י"ט,
אמרו יוסף, אמר לוי לשמעון, יש מחלוקת את זה שמעון ללוי או לוי לשמעון, הנה בעל החלומות על הזה בא. על מה יהיה עקר הטענה שלהם בעל החלומות? אומר שם המדרש, אומר רב לוי, רצו האחים לפגוע ביוסף בגלל מה שעתיד לצאת ממנו. היות והם ראו ברוח קודשם שעתיד לצאת ממנו ירובעם בן נבט, עתיד לצאת ממנו אחאב, הם אמרו בוא ונהרוג אותו עכשיו, אם נהרוג אותו עכשיו לא יצא ממנו לא ירובעם בן נבט ולא אחאב. זאת הרי גם הסיבה שכתובה שבשעה שביקש יוסף יברכו את מנשה ואפרים, הסתלקה ממנו שכינה, כיוון שהוא ראה מה עתיד לצאת ממנו. אם ככה, יוצא שכל הסיבה שהאחים רצו לדון אותו ולהרוג אותו כתוב במדרש, כיוון שעתיד לצאת ממנו אחאב וירובעם בן נבט. אומר הספר זרע ברך, יוצא שבשעה ששמעון ולוי החליטו לזרוק אותו לבור, וזאת הייתה הרעיון שלהם, הנה בעל החלומות על הזה בא, בוא נהרוג אותו. למה הם רצו להרוג אותו? כיוון שעתיד לצאת ממנו ירובעם בן נבט. אם עתיד לצאת ממנו ירובעם בן נבט, פירוש הדבר שהם דנו אותו על שם סופו. הם דנו אותו על שם סופו, הם דנו אותו במידת הדין. אומר מוישה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אתה נגלה אליי בסנה, ואתה אומר לי ללכת לגאול את ישראל במידת הרחמים. למה? למה ירדו למצרים? ירדו למצרים בגלל ברית בין הבתרים. אבל למה הכבידו את השיעבוד? אומר תוספות, הכבדת השיעבוד הייתה בגלל זה שהלכו ומכרו את יוסף. זה הסיבה שהכבידו את העול במצרים, כך אומר תוספות. רואה מוישה רבינו, שמאשור בא אל פרו הכבידו את העול, יוצא שהסיבה שהקדוש ברוך הוא תובע את מחירת יוסף. אם הוא תובע את מחירת יוסף, אומר מוישה רבינו, אני לא יכול ללכת לגאול אותם. למה? כי אתה ריבונו של עולם הולך לגאול אותם במידת הרחמים. ועל שבט לוי יש טענה שהוא הלך לדון את יוסף במידת הדין, כי הוא רצה ללכת להשליך אותו לבור על שם מה שעתיד לצאת ממנו. מי עתיד לצאת ממנו? ירובעם בן נבט ואחר. יוצא ששבט לוי ביקשה לדון את יוסף על שם סופו. אם השם סופו זה מידע סדין, אם זה מידע סדין, איך אני יכול ללכת לגאול אותם במידע סורה חמין? אומר הזרע ברך, הוא בא מוישה רבינו ותיקן חד זה. מוישה רבינו כמייצג לשבט לוי תיקן את זה, שנאמר ויקח משה את עצמות יוסף עמו. כולם עסקו בביזת הים, מוישה רבינו היחיד שהולך להתעסק עם העצמות של יוסף. למה הוא ולא אחר? אומר הספר זרע ברך, פשוט מאוד, כי מוישה רבינו הוא היה ששייך לשבט לוי. הוא שבט לוי שדנו אותו על שם סופו. אם דנו אותו על שם סופו, הם רצו לזרוק אותו לבור. היות ומוישה רבינו הולך לגאול במידה סורה חמין, הולך מוישה רבינו ונושא את העצמות של יוסף כדי לתקן את החטא שדנו אותו על שם סופו. ממילא עכשיו נבין מה הייתה השיחה שבין הקדוש ברוך הוא למוישה רבינו. מוישה שאל, למה הרי אותה ריבונו של עולם, האם אתה מתחיל להעניק במידה סדין? האם אתה דן על שם סופו? אז למה זה שלחתני? אם ככה, למה לגאול אותם? כיוון שיש את חטא העגל. אומר לה הקדוש ברוך הוא, לא, התיקון יהיה במשכן, במקום שתהיה השראת השכינה, זה יהיה התיקון השלם. והמשך השיחה הוא ביורה, בעזרת השם לנדר בשבוע הבא. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רוצה הקדוש ברוך הוא לזעקו את ישראל, לפי כך, אי בולנטרו מיסוי שנאמר, אז אני לא יכול...